הנדבן הידוע בלומפילד, אשר על שמו נקרא מגרש הכדורגל ביפו, חנך את התאורה במגרש ונתן את האות לפתיחת משחק הכדורגל הלילי הראשון. לאחר טקס קצר החל המשחק עצמו, בו ניצחה קבוצת הפועל תל אביב את אחותה מפתח תקווה בתוצאה 3-1. לאור זרקורי ענק שהאירו את המגרש מכל צדדיו, נדמה היה כי המשחק מתקיים בשעת יום. ואומנם חידוש נאה הוא לכדורגלנים ולאוהדים בתל אביב.